פותח את הישיבה היום 16 היום 16 לתשיעי 96. העדות הראשונה היא של מר ג'ורג' קליין בתיק 308/96. מר קליין, הוזמנת כדי שתמסור לנו אינפורמציה בקשר לבעיקר גנזך ההורדות. כן. ואני מזכיר לך שעליך למסור לנו את האמת, את כל האמת ורק את האמת. שמך ג'ורג' קליין. נכון. ואתה הממונה על הגנזך המרכזי של מנהל אורלוסין. של מנהל אורלוסין. מנהל האוכלוסין. היינו רוצים, אחרי שהגדרת את תפקידך כממונה על הגנזך המרכזי של מרשם האוכלוסין, שתפרט לנו מעט מה הגדרת התפקיד, ואחר כך נעבור במיוחד לגנזך ההורדות, שהוא המעניין אותנו. אז אולי תפרט קצת את הגדרת תפקידך. ברשותי, בגנזך, יש לי כל הספרים של משרד הבריאות מתחילת המנדט הבריטי עד 55, שכל הספרים עוברו למשרד הפנים. מאיזה שנה אתה מכהן בתפקיד הזה? מאיזה שנה אני מכהן? בתפקיד הזה, כן. הנוכחי שלך? מ-93. ולפני זה? הייתי שמה, אבל לא הייתי ממונה. היית סגן? סגן. כמה שנים היית סגן? עוד 3 שנים. עוד 3 שנים. ולפני זה גם היית בגנזך? לא. לא. טוב, אז בגנזך ישנם כל התיקים של משרד הבריאות? לא תיקים, ספרים. ספרים של משרד הבריאות? זה ספרים של משרד הבריאות. כן. לידות ופטירות. ויש כל התיקים של האזרחים שעזבו את הארץ ונפטרו. לדעתי פטירות יש לך עד 55. לא, בכלל. זאת אומרת, אנשים שעזבו את הארץ, התיקים עוברים אליי. אנשים שלא נפקדו. שלא התפקדו במפקדי אוכלוסין. אוכלוסין, גם עוברים אליי. טוב, זה העיקר, ונפתחים. עכשיו, גנזך ההורדות. כן. אנחנו מבינים שכשמו כן הוא, שהורדות של אנשים ממצבת האוכלוסין. נכון. זה נכון? נכון. כן. זה הורדות של אנשים ממצבת האוכלוסין כתוצאה מפטירות. של עזיבה, גם כן. זהו, אז תפרט לנו מה הם כל הסיבות שמביאות אדם לעבור ממצבת האוכלוסין לגנזך ההורדות. פטירות. פטירות. טוב, זה מובן בעולם. כן. ושעזב את הארץ הוא משתקע בחול. שלא נועל, הנועל זה לנהל תיקים של אזרחים בלשכות. איפה הם גרים? מקום מגורים שלהם. אם עוזבים את העיר איפה הם גרים, או נפתחו, עוברו לגנזך ההורדות. מלשכה מחוזית, כן. לגנזך ההורדות. נכון. ובמקרה של עזיבה או השתקעות בחול, כן. זה במקרה שיש לכם דיווח על העזיבה, או כאשר כעבור זמן מסוים, על פי הכללים של משרד הפנים, אם בלשכה המקומית אין המשך דיווח או התפקדות של התושב, הוא מועבר לגנזך ההורדות? בדרך כלל כן. כן, זה בדרך כלל כתוצאה מדיווח, או לפי האפשרות השנייה שאמרתי? בעיקר בתוצאת הדיווח, וגם שאין פעולות בכלל כמה שנים
על איזה זכר, עוברים זה לגנזר המדינה. אמרת זכר? על... מה? על מי? נזכר. נזכר. כן. כן, חשבתי אולי זכר. כן. טוב. אני מסתר את המפתשים. לא, זה בסדר גמור. מה זה אין פעולות בכלל? אם מישהו גר בבית במקום מסוים ו... השם שלו נשאר לא, 50 שנה. יש ביקורת הגבולות גם כן. כן. מישהו שיצא מהארץ. אם יצא את הארץ. יצא מהארץ, ואחרי 5 או 6 שנים, 7 שנים, לא חזר. אין, לא חזר, הוא משהו כזה, עושים זה דבר. אבל זה לא ממש... הם לא עושים תמיד את זה. הם עושים לפעמים קרובים. יש איזה פרוצדורה של דיווח קבוע? פלוני עזב את הארץ בתאריך מסוים, וכעבור 5 שנים לא. לא חזר בחזרה? לא, אין דיווח כזה. אז כתוצאה מאיזה פעולה אתם מקבלים דיווח שהוא לא חזר? איך אתם יודעים שאותו אדם עזב את הארץ לא, ולא חזר? אני אגיד לך, אני לא יודע בדיוק מה הפרוסדורה כזאת במשרד הפנים. אני יודע שאני מקבל תיקים מהלשכות, שאותו אדם עזב. שאותו אדם עזב. טוב. הוא לא פעיל. אז דיברנו על פטירות, כן. דיברנו על עזיבות או השתקעות בחוץ לארץ, כן. ויש עוד נסיבות שמביאות אדם או אנשים להיכלל בגנזך ההורדות, וזה האימוצים. נכון. נכון? אז עכשיו אולי... תרחיב בנושא הזה, שהוא הנושא העיקרי שמעניין אותנו היום, בעידוד שלך. בנושא האימוצים. את כל הפרוצדורה, מאלף עטף, ככל שהיא נוגעת לגנזך ההורדות. א', אני מקבל תיק של המאומץ והמאמצים. אתה מקבל את התיק ממי? מהלשכות. כן. מהלשכה המחוזית. הלשכה המחוזי שולח אליי את הצו אימוץ, התיק המקורי של הילד. כשאתה אומר התיק המקורי, זה זאת אומרת הודעת את חי של הילד המאומץ. התיק המקורי, הודעת את חי בדרך כלל, הודעה לדת חי. לדת חי. כן. תעודת לדת. לא, זה לא אותו דבר. ההודעה לדת חי בא מהבית חולים. כן. ו... מה עוד כולל התיק המקורי? זהו. הודעת לדת חי וצו אימוץ. צו אימוץ. כן. ורישום חדש, תופס רישום חדש של הילד. רישום חדש של הילד? כן. זה מגיע אליך מהלשכה המחוזית? כן. כן. מי עושה, זה תופס של רישום חדש של הילד? זה תופס רגיל שהודעת לדת חי עוד פעם, כן. של הילד. מחדש. מחדש. עם האימוץ הוא מקבל... תופס חדש של לידת חי. כן. כן. והתופס הזה מגיע אליך עם איזה פרטים? הפרטים של ההורים המאמצים. כן. השם החדש של הילד לפי צו אימוץ. כן. וזהו. מה בעניין הפרטים על ההורים הביולוגיים? ההורים הביולוגיים יש לי בהודעת חי של הילד המקורית. המקורי. כן. הרופאים שם השמות של ההורים. הביולוגיים. בדרך כלל, כן. את זה, את התיק הזה, אתה מקבל מהלשכה המחוזית. המחוזית, כן. טוב. מה דרכו של התיק הלאה? הלאה, אני חושם אותו לפי הפרטים החדשים. רק לפי הפרטים החדשים. אני רק חושב את המספר הזהות המקורי. המקורי. המקורי, בספר האימוץ, אבל בלי הפרטים, ואני מבקש
בלי הפרטים של הילד, כלומר בלי שם, לא חדש, לא ישן. לא, החדש כן. בלי הפרטים קודמים, קודמים של הילד. כן. בספר האימוץ שמתנהל אצלכם. אצלי, כן. כן. ולמי יש גישה לספר האימוץ הזה? רק אני. רק לך. וקודם היה רק לממונה. רק לממונה. זאת אומרת, כסגן לא הייתה לך גישה. לא, בכלל לא. כן. ואני לא נותן גם לסגנים שלי, לעובדים כן. שלי. והספר נמצא בכספת? או... בכספת, בחדר כן. ביטחון. כן. טוב. אז אתה רושם בספר האימוץ את הפרטים. כן, כן. את הפרטים החדשים. החדשים. את... ועם תעודת זהות אבל מקורית. תעודת זהות מקורי okay. ותעודת זהות החדש. כן. ואני מרכש מאיזה מלאכה שקוראים זה מיכון. כן. לבטל את הודעת את חי והמספר הזהות. הישן. הישן. מהקובץ ולהעלות על הקובץ את הנתונים החדשים. וזה בעצם פעולת ההורדה. כן. כן. של כל הפרטים הישנים. הישנים הורידו אותם בכלל מהקובץ. עכשיו המקום היחידי כן. שבו אפשר לעשות הצלבה כן. בין הזהות הקודמת של הילד כן. והזהות החדשה שלו כן. זה בספר האימוץ שאתה מנהל? אני חושב שזה לא ה... זה אי אפשר. זאת אומרת, אם יש לך למשל כן. אם יש לך את הרישום לידה החדש של הילד המאומץ, את רואה כל הזהות, את קוראת כל הזהות שלו בספר. יש חוץ מצו אימוץ שרשום בספר, והמספר הזהות הישן שלו לא מופיע כלום, והמספר הזהות הישן שלו לא נותן כלום שהורידו אותו מהקובץ. והשם שלו לא מופיע הקודם? לא, בספר לא. רגע, אני לא, לא סיימתי עוד לא את סיים. ה... עוד אנחנו, עוד אנחנו נגיע אולי למעטפות. כן. כן. טוב, אני מכניס את זה בתור מעטפה. את מה אתה מכניס? את הודעת עדת חי המקורי והצו האימוץ. כן. אולי יש כמה כתבויות בין השירות המנהלת וזה וזה. טוב, לפעמים יש, לפעמים אין. אני מכניס את זה, כל ה... שקשור לזהות הקודם. אתה מכניס למעטפה. אני מכניס במעטפה. כן. המעטפה יש לו מספר זהות החדש. כן. זאת אומרת, אי אפשר לגנוז לפי המספר הזהות הישן. כן. ולפי מספר הזהות החדש, אני מתייק את זה בכספת, והכספת סגורה בתור חדר ביטחון. כמו ספר האימוץ. כמו ספר האימוץ. כן. אבל הספר האימוץ אין לו ממש, אין דבר שאפשר לגלות בתוך הספר האימוץ. כן. זאת רוץ משאת יודעת שמישהו מאומץ. כן. עדיין, אני... אם אני... הבנתי כן. נכון. כן. אתה מבחין בין המעטפה ובין ספר האימוץ. כן. בספר האימוץ יש רק הפרטים החדשים. החדשים? כן. ובמעטפה יש גם את הפרטים הישנים. כן. זאת אומרת, תעודת זהות ישנה. ישנה. וגם שם? שם שם, מהפרטים, הפרטים של ההורים. ברור. ושניהם בכספת. שניהם בכספת. ברור. עכשיו, איך אפשר, אני חוזרת לשאלה הקדמת, איך אפשר לעשות חיבור או להצליב בין פרטים שיש לגבי תעודת זהות קודמת לבין הזהות החדשה של הילד, כשאת מספר הזהות החדשה אין בידי? אין. אין אפשרות. אין אפשרות? יש אפשרות עכשיו, יש אפשרות עכשיו לפי הקובץ להגיע למספר תיק אימוץ. עכשיו. אבל לפני, זה התחיל בשנים 80. התיק אימוץ של
של השנים ה-80, אני יכול להגיע לרישום האימוץ, לפי המספר הזהות הישן. אבל איפה מספר הזהות הישן רשום אצלך? כי הרי לגבי הילדים המאומצים, כן. גם בספר האימוץ, כן. גם במעטפה, כן. הכל זה לפי מספר הזהות החדש. כן. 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 אבל שעכשיו, כן. אני מבטל, כן. אימוץ, את כל הפרטים את הקודמים. פרטים נוספים, יש לי גישה בקובץ לדעת רק מספר תיק האימוץ. אני רוצה להיות בטוחה שאני מבינה. כן. הקובץ הזה, אתה קורא לזה קובץ. קובץ זה מה שיש במחשב. כן. מה אתה מתקתק במחשב כדי להעלות את הקובץ הזה? זה קובץ מיוחד לכל המאומצים? או זה קובץ כללי של משרד הפנים? לא, שאנחנו מבטלים. שאנו מבטלים זהות של מאומץ, כן. אני מבקש לכתוב שהוא בוטל על פי תיק האימוץ הזה. ויש לי איזו אישה סודי, כן. כדי אחד לדעת, וגם זה מה שקשה לדעת, את התיק אימוץ. אבל רק התיק. ולמי יש גישה לקובץ הזה? אף אחד. אף אחד? צריך לדעת. אבל הקובץ, גם הקובץ הזה, בלי הספרים, בלי המעטפות, לא נותן לכם. זה חג כדי לא לעלות על הקובץ אותו המספר שהיה שייך לילד מיומץ. כדי לא לעלות? מחדש. אם את מבטלת מספר זהות בקובץ, במחשב, אפשר לתת למישהו אחר שהוא ריק. הוא פנוי. את המספר הזה. הוא פנוי. את המספר הזה. כן. כן. ואני מונע על דבר הזה. כן. זאת אומרת שכשיש איזשהו מספר, יש איזשהו קוד, יש איזה שם, כן. ויש לו תעודת זהות, יש לכם בקוד שלכם אם הוא מאומץ או לא. שאי אפשר לעלות שוב במספר הזהות הזה. לתת למישהו אחר. המספר הזה הוא כאילו מוקפא. מוקפא. הוא מוקפא. כן. ואי אפשר יהיה בכלל אף פעם יותר אף להשתמש פעם. בו. כן. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. כן. היו פה עדויות, מספר של אנשים. כן. ונצא מתוך הנחה שאכן זה כך, שאמרו שבאמצעות או הם עצמם, או באמצעות מישהו שהם מכירים, הם העלו במחשב או תקתקו במחשב של משרד הפנים, נאמר, מספר תעודת זהות של בן המשפחה שלהם שנעלם. ואז המחשב העלה תשובה, זה חסוי, חסום, סודי. א', יש דבר כזה? לא נתקלתי בזה. לא נתקלת בזה? בכלל. כן. כי אולי, אני פשוט חשבתי, אולי זה מתקשר לכך שאת המספר הזה אי אפשר יותר לא, לתת. לא, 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 זה משהו אחר. כן. לא נתקלת זה בדבר הזה. זה קובץ אחר. כן. שאין גישה. זה אחד מי שרוצה לעלות במספר הזהות מישהו אחר. כן. שבוטל. זאת אומרת, אם יש בחור מאומץ. כן. שיש לנו את תעודת הזהות שלו. כן. מה יגיד לי המחשב אם אני יגיד אציין את התעודת זהות הקודמת? אסור. מה הוא יגיד? הוא יגיד, אסור לך, אי אפשר לעלות. אי אפשר לעלות את זה, תתקשר לזה. זה מה שאמרו לך, שאמרו לחסוי. כן. אבל הוא אומר שהוא לא מכיר את זה. כתוב, לא כתוב חסוי בכלל. כתוב אי אפשר. בסדר, הם כבר פרשו את זה. אבל,
אבל למה שלא יהיה כתוב במחשב אין דבר כזה? כתוב אין דבר כזה. כתוב? אבל אם אתה רוצה, כן, יש תהליך מקביל. צריך להבין את זה. בדרך כלל מכניסים את המספר הזהות ובודקים כל הזהות של הבן אדם. שם הקודם, הנישואים, גירושים, כל הנתונים האלה. זה העיקר של הפעולה. עכשיו יש אנשים שרוצים, אני נותן את איזה דוגמה. מוצאים איזה הודעת לידת חי, בודקים בקובץ, לא מופיע. במחשב. מה עושים? רשום במחשב שאין תושב כזה. עושים. אולי זה טעות. וזה למרות שיש להם את תעודת לידת חי. כן. אבל זה עניין טכני. אולי הם לא עלו אותו על המחשב. מה עושה הפקידה? אומרת, אני חייב לעלות אותו למחשב. היא עושה איזה פעולה, ועולה אותו למחשב, רושמת אותו מחדש במחשב. אם הודעת חי שיש לה בידה, היא לא... אם של מאומץ, למשל, אי אפשר. זהו. אבל פה יש לי שאלה, לפי מה שאתה אומר, כן. יכול להיות שאנחנו יכולים לעלות על המאומצים, אני אסביר לך. לנו יש תעודות זהות של ילדים שנולדו בתימן ועלו לארץ, שבטוח שזו מספר התעודת הזהות שלהם. עכשיו, אם הם נפטרו, המחשב צריך להגיד לי שהם נפטרו. אם הם לא נפטרו, אני יכול לחשוד שהם בבחינת מאומצים, לפי מה שאתה אומר? רגע. שאין מידע? אתה מבין אבל את השאלה? אני מבין, אבל בהתחלה אמרתי שהתהליך הזו, התחלנו לעשות אותו רק בשנת ה-80. זה לא אומר כלום. השאלה, מה אתה יודע על שנות ה-50? השנות ה-50 לגבי האימוצים, המספר הזהות היה אותו מספר הזהות. אז מה נותן לי המחשב? המחשב נותן. רגע. אם אתה רוצה... או נפטר, למשל, אם יש לו פטירה. כן. אבל מה קורה אם נניח כמה ילדים לקחו לי אימוץ? מה ייתן לי המחשב? המחשב כלום. מה זה כלום? מה הוא יגיד? אם אתה עולה אותו למחשב, אם יש לו זהות במחשב, זה פשוט. יש לו, קוראים לו יחיה זה, הוא נולד בתימן ב-47 או 46, הוא פעיל, זאת אומרת פעיל שהוא מתחתן, הוא... לא, לא, לא. הוא מדווח, כן. הוא מדווח. אבל אם הוא לא פעיל... אם הוא לא פעיל, הוא נעלם למשפחה. טוב. ואין פטירה. בשנת 49 נעלם. 49 הוא נעלם. מה יגיד לי המחשב עליו? ובטוח שזה מספר תעודת הזהות. טוב. לפי מה שאני יודע, בזמן ה-50 לא היו מחשבים. היו כרטיס. הם מזינים את המחשב עכשיו, הרי מזינים את הכל. אבל היו צריך לקלוט כל הנתונים. כן. קלטו אותו כל הנתונים, והייתה מפקד ב-61, נכון? ב-61, מי שלא נפקד, בדרך כלל היה רשום לא נפקד. או עזב את הארץ. טוב, זה בעיה של המחשבים, זה אני לא... אני חושב שהייתם... כן, זה נותן תשובה. כן. אבל אני רוצה לחזור על האימוצים, אם אפשר. כן, כמובן. אם יש לו מספר זהות, והוא נעלם, הוא נעלם לפי המשפחה, הוא נעלם גם בקובץ לפעמים. מה שאני יודע, שהם לא החליפו את המספר הזהות של הילדים שהם אימוצים.
מהתקופה ההיא. בתקופה הזו. כן, לא החליפו את תעודת הזהות. לא, לא החליפו את תעודת הזהות. זאת אומרת, אתה יכול לבדוק אם המספר הזהות יש לו תיק אימוץ. אז היו לנו מקרים כאלה, באמת, שהם קיבלו ממשרד הפנים, הם עשו תעודת זהות. וקיבלו פרטים. קיבלו פרטים, אבל עם שם אחר או משהו. אני לא זוכרת עם שם אחר, אבל קיבלו פרטים, אבל לא בדקנו את זה בעניין האימוצים. מה שאתה אומר, שהמאומצים, כן, בשנות ה-50, קיבלו את אותו תעודת זהות. לא החליפו להם את תעודת הזהות. לא החליפו להם. לא החליפו להם. אבל יש לנו מסמכים של בתי המשפט, גם כן משנות ה-50, לפחות אחד מועמד שהשופט קבע שנותנים לו תעודת זהות חדשה, שיהיה מספר זהות חדש. אני לא זוכרת את זה. לא ידוע לי. אבל אני רציתי לדעת, עכשיו, נאמר הוועדה, אנחנו רוצים לדעת אם פלוני אומץ. ויש לנו באמת את, אני שוב חוזרת, כן, את מספר הזהות שלו שקיבל כשעלה לארץ. כן. ואתה אומר שבשנות ה-50 קרוב לוודאי לא החליפו את מספרי הזהות. טוב, השאלה שלי יש לה שני ראשים. א', בהנחה שזה אותו מספר זהות ולא החליפו לאותו ילד את הזהות, איך אפשר יהיה לאתר אותו בספרים, בקבצים שלכם, כדי לדעת אם עבר תהליך של אימוץ? בספרים אי אפשר, או לבדוק כל חישום, אבל כל התיקים מתויקים לפי מספר הזהות. עכשיו, אם קורה וילד בין מספר חודשים, כן, שעבד להוריו, כן, כן, אז גם איפה שהוא נמצא לא יודעים מה מספר הזהות שלו, כי אם היו יודעים מה מספר הזהות שלו היו מוצאים את ההורים שלו, כן, איך הוא יבוא, איזה זהות יש לו במשרד הפנים? יכול להיות, זה אני לא יכול לה... אתה נתקלת במקרה שילד, שרשום אצלכם, שילד קיבל מספר זהות חדש במוסד כזה או אחר כשהיה בן שנה? לא נתקלתי בזה. אין לכם מושג של אסופי או אסופית? כן, אבל אין לי בכלל מקרים כאלה. לא נתקלתי בזה. לא נתקלתי בזה. לא נתקלת בזה. לא נתקלתי בזה. כי אתה לא פתחת את המעטפות משנות ה-50. אני לא פותח כל מעטפות. אני פותח מעטפות שיש ביקוש למעטפה הזאת. אתה יכול לומר לנו כמה מעטפות יש בערך שמתייחסות לשנים 50 עד 54? מסתער, לא. לא. לא, אבל... יש אפשרות לעשות איזו ספירה ולדעת כמה מעטפות יש? קשה. קשה. קשה שזה... מתויק לפי מספר הזהות, לא לפי השנים. זה לפי מספר הזהות. זאת אומרת, איך בנו את המספר הזהות, אפשר להרבב את מספר הזהות של שנת ה-50 ומספר הזהות של שנת ה-80. שמתייק לפי השורש של המספר הזהות. הבנתי. ועכשיו יש לי עוד שאלה. אבל אפשר לבדוק מתי הפסק דין, הוא צו אימוץ. צו האימוץ. צו האימוץ, שרשום על המעטפה. אני לא. רק אם עוברים על המעטפות, ואם יש כאלה שעל המעטפה כתוב ממתי צו האימוץ. ומתי את הרישום, זה כמעט אותו דבר. רישום האימוץ. יש לי הצעה, שכן. יש לי שאלות. זה בטח, אבל יש לי שאלות. כן. אני רוצה קודם כל לשאול שאלה כללית, שאם אתם מקבלים
איזה מעטפה או תיק מבית המשפט או מהמשרד שמטפל באותו תיק אימוץ, וניתן בו צו אימוץ מאותם השנים שלא היו מחליפים את מספר הזהוי של המאומץ. האם כאשר הייתם מקבלים תיק כזה, הייתם מציינים בספר האימוצים שהנה יש ילד עם מספר זהוי זה וזה וניתן צו אימוץ והמספר הקודם של הזהוי הוא כך וכך? הבנת אותי? אני מבין, אבל אני לא מקבל עכשיו תיקים אימוצים של שנת ה-50. אני לא, אבל מה שאתה רואה מהספרים ומהרישומים הקודמים, אני יודע ש... טוב, מתי אני נתקל בדברים של שנת ה-50, שמישהו מבקש תעודת לידה, הוא יודע, הוא לא יודע שהוא מאומץ, ובתוך הספר הלידות יש לי חשום שאני צריך לעבור לספר האימוץ. אני עובר לספר האימוץ לפי מספר הרישום, ואני נותן תעודת לידה, אני מנפק תעודת לידה על פי נתונים שיש בספר האימוץ, לא על פי נתונים שיש לי בספר הלידות של זמן של משרד הבריאות. זאת אומרת, לפי השם החדש, אתה נותן? לפי שם החדש. למרות שהוא נולד בשם אחר. כן. וזה המקרים היחידים שאני, הוא פותח את המעטפה של אימוץ שנת ה-50, כשאני צריך לנפק תעודת לידה. אבל בדרך כלל... באותו זמן יכול להיות שלא שינו את שנת הלידה או משהו, אבל יותר מאוחר כאשר הייתה, איך אתה קורא לזה, תעודת לידה? לידה מחודשת. טופס לידת חי. אבל הודעת לידת חי זה הודעה של הבית חולים. כן. הבית חולים מאשר לידה של הילד. אבל בלי לתת פרטים. זה רק ממאי 50. לפני מאי 50 הבית חולים לא דיבר על הילדה. תראה, גנזך ההורדות בא להוריד רשימת מצבת האוכלוסין את אלה שנפטרו או עזבו את הארץ. עכשיו, בשנות ה-50 אתה אומר שלא שינו את מספר הזיהוי, אבל בתעודת האימוץ רשמו רק את השם החדש של המאומץ, השם של ההורים המאמצים, אבל לא רשמו את שמו הקודם או את שם הוריו הביולוגיים. אז הקשר היחידי היה מספר הזהות שנשאר אותו הדבר. ואז אם מישהו בא ואמר, תראה, יש ילד ששמו כך וכך עם מספר זהות כזה וכזה, אני רוצה שתגיד לי את שמות ההורים הביולוגיים. אז היית פותח את הרישומים שלך והיית רואה ליד מספר הזיהוי החדש הנוכחי, היית רואה שכתוב ניתן צו אימוץ, נכון? ואז היית יודע... הוא מצורף במעטפה, מצורף לתעודת לידה, לתיק הלידה,
את הצבעים זאת אומרת ש... פרוטוקול. שאם הוא בא עם מספר זיהוי ישן שלא השתנה והוא מבקש את שם ההורים בתעודת הלידה, אתה ניגש לתיק המעטפות, לקובץ המעטפות, אתה מוצא את מספר הזיהוי, שהוא גם החדש, ואז אתה מוצא שמצורף אליו צו אימוץ. ומאותו רגע אתה אומר לו, למי שבא לבקש, תשמע, אני לא יכול להגיד לך כלום. לא, זה לא התהליך. אני לא אומר לו שזה לא זה וזה לא זה. הוא מבקש תעודת לידה, אני מנפק תעודת לידה לפי ההורים המאמצים. זאת אומרת, אני לא אומר לו שהוא מאומץ בכלל. תעודת לידת חי, כן, שהיא מנופקת על ידי אותו בית חולים שבו הילד נולד, נכון? והאיש לא יכול ללכת לבית החולים ולמצוא מה שם הילד שנולד באותו תאריך? אני חושב שאין להם בכלל עכשיו. הם לא רושמים את זה? לא, אין להם אין רשימת, להם, אין להם. אין להם אין רשימת אין שמות. אין. עכשיו, אז לפי הפרוצדורה של אימוצים בשנים ההם, לא היה צריך להוריד שום שם בספר ההורדות. או שהיית עושה איזה פעולה להוריד את השם הישן? יש שני מקרים. יש מקרים של הילד נולד בארץ, ומקרים שהילד לא נולד בארץ. אם הוא נולד בארץ, הוא רשום בספרים של משרד הבריאות. וכשהוא הלך בתהליך אימוץ, הפקיד מאז רשם בספר הלידות המקורי שהוא הלך לאימוץ. עם מספר תיק האימוץ הזה. כן. אם הוא עלה מחוץ לארץ, נולד בחוץ לארץ, אין לי רישום בכלל. אז יש רק רישום של צו האימוץ. של צו האימוץ. אבל גם במקרה הראשון טוב, רק שיודעים את מספר הזהות של הילד. בסדר, אז זה נראה בצורה אחרת. אבל אני מדבר על המקרה השני, שגם כן יהיה רשום מספר הזהוי הקודם לידו, מפני שהמספר ניתן לו כאשר הוא נכנס לארץ, על תעודת העולה של אביו. עד כאן אנחנו פחות או יותר רואים את המציאות. אני שואל אותך, אתה מסכים למה שאני אומר? כן, אבל אני ממתין לדבר החדש. כן. עכשיו, בקשר לשאלה של צליבת שמות, זאת אומרת, שיש לנו שמות של ילדים שנעלמו. האם מספר תעודת זהות, אם הם נולדו בחוץ לארץ, יש גם מספר תעודת זהות? עכשיו, אם נבוא אליך ונראה לך את מספר תעודת זהות ושם הילד כפי שהוא היה כאשר הוא נולד, זאת אומרת לפי תעודת הלידה שלו, לפי העלייה שלו, האם יש לך דרך קלה לשלב את השם הזה? האם מישהו מהמעטפות שנמצאות אצלך של צווי האימוץ, אם יש לי מספר זהות שלו, כן, אם יש לי רק שם, לא. מספר תעודת זהות, כן, אתה יכול להביא את מספר תעודת הזהות הזו של הילד לפני שהוא אומץ, אתה יכול להביא אותה אל המעטפה של האימוץ. אני יכול לבדוק אם יש אימוץ על מספר הזהות הזה. כן. עכשיו, יש לי שאלה פרקטית, זאת אומרת, מה שעולה על דעתי,
שאם אנחנו רוצים לעשות הצלבה, אנחנו צריכים להתחיל לא מהרישומים של הלידה לפני האימוץ, אלא ללכת ישר למעטפות האימוץ, ולעבור אחת אחת, ולמצוא אם יש בספר שלך, של הרישומים לפני האימוץ, שם שמקביל לפי מספר תעודת הזהות למעטפה X. כן, זה עבודה קשה, אבל כן. קשה, אבל יותר קל מאשר ללכת לצד השני ולנסות למצוא. אני רוצה להגיד לך שהוועדה האחרונה עשתה את העבודה הזו. שאני אמרתי? כן. או שאתה אמרת? שאתה אמרת. אני חושב שזו הדרך הכי פרקטית. יכול להיות שזה ייקח הרבה זמן, אבל יש לנו עכשיו מחשב, כן, שיש לו את כל מספרי הזהות הקודמים ואת השמות הקודמים, ומה שאצלכם במעטפות אין לנו שום מושג, אבל יש לנו סמכות ללכת ולבדוק אותם. אני מבין שגם הוועדה הקודמת עשתה את זה, ואז אנחנו נמצא מהמעטפות, אם יש ברשימה של המחשב מספרי זהות זהים או שמות זהים. כן, אפשר. עכשיו אני עובר לחלק השני של אנשים שעזבו את הארץ. האם אתם מקבלים רשימות של אנשים שעזבו ממשטרת הגבולות כדי להוריד אותם בספר ההורדות? טוב, אני רק רוצה להגיד שאני לא מתמחה בקטע של העזבה. אני רק מקבל את התיקים האלה, אבל אני לא קובע מי עזב את הארץ. אני לא קובע דברים כאלה. זאת אומרת, אז איך מי שולח לך את התיקים? הלשכות. לשכות המקומיות. כן. לשכות, לשכות מחוזיות של משרד הפנים. הם שולחים לך שמות של מי שעזב את הארץ. כן. ואז אתה מסדר את הספרים שלך לפי זה. לא הספרים, אני מתייק אותם. רק מתייק. אין לי רשימה. מתייק בתיקים של אותם האנשים. עכשיו, מי מעקן את הקובץ? יש איזה מחלקה מיוחדת. יש מחלקה מיוחדת. זאת אומרת שאתה לא מעדכן את הקובץ, אבל יש מישהו אחר שמעדכן. אני רק השומר של התיקים האלה. אין לי... זאת אומרת, אני לא מחייב אותך שתגיד לי בביטחון, אבל אני מניח לפי מה שאתה אומר, שזה ששולח לך את התיקים גם מודיע למי שצריך שהאיש הזה עזב את הארץ. כן. אבל יש פה שאלה שקשורה באופן פרינציפיוני בעבודה שלך. כן. ספר ההורדות צריך למחוק את האנשים האלה שעזבו את הארץ, נכון? לרשום אותם שהם כבר לא קיימים על מצבת האוכלוסין. לא, זה עושים את זה רק במחשב. אין לי ספר פרטי. של זה. לך אין. אין ספר. אבל בלשכות אתה לא אין יודע. אין להם גם כן. מי שעזב את הארץ לפי פרוסדורה מיוחדת שאני לא מכיר, מאלף עטף, אני מקבל את התיק בקובץ. הם צריכים לרשום שהוא עזב את הארץ, וזה מה ש... אני מתייק אותו. טוב, אז... ושהם רוצים לעיין בו, איזה לשכה רוצה לעיין בו, אני מוציא את התיק ואני מדווח. עכשיו, טוב, נניח שבאמת מחקו אותם. זה מתקבל על הדעת שאם רוצים לדעת את מצבת האוכלוסין, כן. אז אם משטרת הגבולות מודיעה, האיש עזב את הארץ, אז מוחקים אותו. ואצלך זה לא נרשם, אני לא יודע איך אתה קורא לזה, ספר ההורדות. אין לי ספר. אין לך.
זה הכל תלוי בתיקים. הכל תלוי. הרשימה היא סך הכל של התיקים. של התיקים. עכשיו, אם האיש חוזר לארץ, אתה גם כן לא מתעסק בזה. אם מבקשים את התיק שהם מדווחים שהוא חזר לארץ ורוצים את התיק... סליחה, מי מדווחים? אתה אומר מדווחים. את הלשכה המחוזית. אם הלשכה המחוזית מדווחת שאיש חזר לארץ, אז אתה מכניס את הדיווח לאותו התיק ש... למעטפה ונמחזיר את התיק. למעטפה שהייתה כאשר הוא עזב את הארץ ושמת בפנים את הדיווח שהוא עזב. זה לא בדיוק את זה, יש לי ארגזים, איפה אני מדייק את התיקים, תיקים של עוזבים, תיקים של אנשים שלא נפקדו, שלא פעילים, אני מכניס בזה באותו מדור, ושיש עניין לבדוק את התיק, אני מוציא את התיק, אם הלשכה מחליט שהוא עושה את התיק בחזרה, הוא מחליט, מבקש ממני את התיק. אתה שולח ורושם את זה. ואני שולח עליהם. אבל מבחינת הלשכה, איש שחוזר מחוץ לארץ, ויודעים שהוא היה קודם בארץ, אז שואלים אותו או מחפשים את מספר הזיהוי שהיה לו ומחזירים אותו לאותו מספר זיהוי. אני רוצה להגיד לך שזה לא כל כך פשוט. אז זה עבד הארץ, אבל זה רק בשנים האלה. הכל מדובר על שנים האלה. השנת... כשהוא עוזב את הארץ, במחשב מופיע עזב את הארץ. כן. ככה כשהוא חוזר, אז ממילא יודעים את כל הפרטים. אבל אנשים שעזבו בשנת ה-50, אין שום דבר. ומה צריך ממש גם לדעת, שלא היה מחשב בזמנו, שקלטו את הקובץ, בשנת ה-70 למחשב הם לא קלטו את הכל, וזו אולי הסיבה שיש מספר הזהות שלא מופיעים בקובץ. תגיד, אם אתה עכשיו מחפש את כל הפרטים? אני לא. זה לא אליו. לא, לא, אבל... אני מפנה אותו לשירות המען הילד, לא, שמדריר אותו. ממה שאתה יודע, הוא מקבל גם את הפרטים של ההורים הביולוגיים שלו. אם השופט מחליט, כן. אבל זה לא העניין שלי. לא אוטומטי. זה לא אוטומטי, זה עניין של שירות המען הילד, זה עניין של תהליך משפטי, ואני רק שומר את התיקים האלה, אבל אני נותן שום פרטים חוץ מהשם. יש לו עניין. כי אנחנו מתייחסים לכל מיני דברים שעלו בפנינו בכל התחומים. הגיע לאוזנינו שמועה שבמשרד הפנים בגנזך ישנו מדור מיוחד לתיקים של ילדי תימן. אז קודם כל השאלה, האם זה נכון, והאם הגישה לתיקים האלה היא על פי קוד שידוע למשל רק לך או רק לך ולעוד אדם אחד, ששניכם ביחד רק שניכם ביחד יכולים לגשת לתיקים האלה? שמעתי גם את זה, אבל אני רק להגיד שזה לא נכון. אין בכלל מדור מיוחד
שלי דטמנט. זה מה שידוע לי, אבל יש לי כל הכל תיקי אימוצים אצלי. בלי חלוקה לעדות? לא, בלי חלל לא, אמרתי כבר שזה לפי מספר הזהות. אין לי בכלל את זה, אין לי, רק שני מדורים של אימוצים יש לי, מי שאומץ בחול ומי שאומץ בארץ. זאת אומרת, בלי שום חלוקה. והתיקים הלא נפקדים של ידי תימן גם כן היו, לא היו במקום מיוחד, היו בתור הלא פעילים. בתור? הלא פעילים, תיקים הלא פעילים. וכשאני בודק בספר הפטירות של שנת החמישים, בשורה אחד כתוב דוב ברנשטיין שנפטר, והשורה השני יחיה מרלו שנפטר. זה לפי קרונולוגיה. אני רציתי לשאול איזו שאלה שאנחנו שוב מתלבטים בה. נתת לשופט תשובה שבשבילנו היא תהיה לעזר, אבל היא רק חלקית. זאת אומרת, אם יש ילדים שיש לנו תעודות זהות שלהם, אנחנו יכולים לעשות השוואה. אבל יש לנו חלק שאני לא יכול להגדיר אותו בגודל, של ילדים שיש לנו רק שמות בלי תעודת זהות, ואמרת שאתה לא יכול בעניין הזה לעשות דבר, כי אין תעודת זהות. אנחנו לא יכולים לעשות איזושהי הצלבה. לא אמרתי שאני לא יכול לעשות שום דבר. אני לא יכול לבדוק... אבל תדעי לשאול, מה אפשר לעשות? טוב, לא אמרתי את זה. אמרתי שאני לא יכול לבדוק אותו אם הוא מאומץ או לא בכספת של אימוצים. זאת אומרת שהתיקים של המאומצים בכספת הם מתויקים לפי מספר הזהות. זאת אומרת, לפי בלי מספר הזהות, אני לא יכול לבדוק. לא, אז אני שואל מה אפשר בכל זאת. אבל מה עשיתי כבר, כשעזרתי את הוועדה האחרונה, שבדקתי בספר הפטירות, בספר הלידות, אם יש רישום שדומה. ועל סמך זה, על סמך הבקשה של הוועדה, ניפקתי תעודת פטירה, מה שקראתי בספר. לפי שם שדומה. לא לפי שם שדומה. לא צריך להגיד ששם שדומה לא דומה. זה ממש קשה להגיד את זה. זה כשתבקרו בזה, אפשר לראות בספרים, זה יותר קל. מחפשים מישהו שנעלם בקיץ 50. לפני החגים, נעלם. הוא נעלם בחדרה, בבית ליד, בכל המחנות שהיו שם. מחפשים בספרים מישהו שנעלם, שהיה לו שם כזה. אבל השם כזה, זה מורכב בכל מיני דברים. שם הפרטי שלו, שם האבא שלו, שם הסבא שלו, אולי איזה שם משפחה שלו. ואם מתאים את הזהות של הנעלם והגיל של הנעלם והכתובת של הנעלם, ניפקתי תעודת פטירה על מה שהיה רשום בספר ולא מה שביקשו ממני. כן, עכשיו יש לי עוד שאלה אחת. יש מקרים שאנחנו מניחים שלא ידעו מה שם הילד, וכמובן שגם לא תעודת זהות. הילד היה בבית חולים או בבית הבראה תקופה מסוימת, והחליטו שלא מוצאים את ההורים שלו ושולחים אותו לאימוץ. הוא, יש צו אימוץ, יש הכל. השאלה היא, אם אנחנו יכולים לקבל אינפורמציה על השנים האלה של תיקים של ילדים מאומצים ללא שם וללא מספר תעודת זהות. לא ידוע. לא, אפשר לקבל את האינפורמציה הזו? לא חושב שאת מקבל את זה במשרד הפנים.
זה משרד פנים, אני איש היה משרד פנים, לא חושב, ואם אתה אומר... כי תראה, על המעטפה לא יהיה שום דבר. לא, אבל רגע, אני רוצה לשאול... גם לידת חי לא יהיה, לא יהיה כלום. השאלה אם אני יכול לקבל אינפורמציה, כמה ילדים כאלה יש. אתה אומר שיש אולי צו אימוץ של ילד שלא יודעים את הזהות. אנחנו עובדים רק עם אנשים שיש להם זהות ושם. אנחנו לא יכולים לעבוד באוויר כזה. לא, זהות ושם חדשים. כן, וגם... שנים אני מדבר, אין לו. היה ילד, לא יודעים מי העולם. אולי יש מעטפה כזו. אולי, אולי. זה השאלה שלי. צריך למצוא אותה. האם אפשר לבדוק כמה מעטפות יש כאלה, אם בכלל? לא, אם יש, צריך לפתוח כל מעטפות של אימוץ... לא, אבל על המעטפה... על המעטפה, המעטפה רשום רק את הפרטים החדשים. לא, אבל על המעטפה השנייה, הרי אמרת שרשומים... רק גם במעטפה וגם בספר רשומים החדשים. זאת אומרת, בשביל זה צריך לפתוח את כל המעטפות ולבדוק אם יש ילד ללא שם. לא, אבל אני לא חושב שיש כל כך הרבה מעטפות כאלה. מעטפות של שנת ה-50, אין כל כך הרבה. מה זה הרבה אצלך? אלפים? אז זהו. אולי אלף. אולי אלף. זה מספיק לי. זהו בדיוק. גם אם יש 200 מספיק. רציתי לדעת מה מספר המעטפות משנות ה-50. טוב, אפשר לבדוק בספר. לבוא ולראות. זה אפשר. אפשר. אבל, את שאלת אותי על מקרים, על מקרים של ילדים שנמסרו לאימוץ שלא היה להם זהות קודם, נכון? לא, זה כבר נתת תשובה. לא, אבל כן, גם אתה. אבל אני חושב שהיה צו אימוץ על ילד בגיל זו, אבל לא ידוע להם איזה מספר זהות היה לו ואיזה זהות היה לו, מה השם שלו, שם הזה. אבל אני חושב שגם אם יש צו אימוץ כזה, בפרוטוקולים של הבית משפט יש גם דבר כזה. אז זהו, צריך לבדוק גם את זה וגם את זה. אם יש בפרוטוקול של בית משפט, ויש לנו דבר כזה, ילד או ילדה אסופי, זאת אומרת שאין עליו שום פרטים. כן. אז אתה אומר שאפשר למצוא את זה גם בצו של בית המשפט. כן. את הפרטים האלה. הפרטים שבצו, טוב, בשנת ה-50, בצו בית המשפט מופיע את הפרטים הישנים. אם יש או אין? יש או אין. בשנת ה-70 כבר, בצו בית המשפט לא מופיע את הפרטים הישנים. אני עוד רוצה לשאול אותך, אנחנו מצאנו במקומות שונים שמי שפעל בשם ועדת שלגי היה אדם בשם עמי חובב. כן. האם הוא בא בשם ועדת שלגי גם עליכם? כן. האם הייתה איזו התערבות חוץ מוועדת שלגי ממקורות אחרים לתת אפשרות לעמי חובב לעבוד בצורה חופשית חוץ מוועדת שלגי? האם היו גורמים אחרים שהיו מעוניינים שהוא יעשה את החקירה הזו? לא ידוע לי. לא הייתי אחראי על הגנזר בזמנו. בזמנך? כן. אבל עבדתי עם עמי חובב, עזרתי לו, נתתי לו את הספרים וזה, אבל על פי הוועדה. האם הוצאת לו חומר? נתת לו חומר או נתת לו לצלם או מה? חומר לא יצא בכלל מהגנזר ולא יוצא. האם הוא היחידי מטעם הוועדה הקודמת שבא לגנזר כדי לבדוק את התיקים? הוא היה היחידי עם הצוות שלו. הצוות שלו. כן. כמה אנשים? היה אחד, בחורה אחד. כן. האם היו גופים אחרים, כמו ועדה ציבורית לחקירת עניין ילדי תימן, או
עוזי משולם, או... אני נותן בתור דוגמה. כן. האם היו גופים אחרים שהתעניינו? שהתעניינו, אבל לא רציתי לענות להם. לא ענות. גם איזה גברת, לא זוכר את השם שלה, שמטפלת בזה. מעוזית שלה, עוזי משולם. כן. שיפריץ. שיפריץ, כן. באה, ביקשה הרבה דברים ממני. התעניינה. טוב, אנחנו מודים לך מאוד, וכנראה שנתראה. כן, רגע, אולי מר קליין ישאיר לנו את מספר הטלפון שלו. רשום פה. תכף אני אגיד. מר קליין, 651-0114. כן, המשחד. לפי כתובת. אוקיי. כן. תודה. העדה הבאה היא הגברת רות גורדון בתיק 310/96. לפני שאני נוקט בפרוצדורה, אני רוצה להסביר שהשם שלך ידוע לנו מפי מר האוזר, מנשה האוזר, שהוא אמר שאת את אחת מאלה שהיו קשורות בעניין אחות בתל השומר, במחלקת ילדים. כן. לכן הרשינו לעצמנו, כי אנחנו מחפשים אנשים שעסקו בנושא הזה, איך אומרים עכשיו, בזמן אמת. אז אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. ותועיל לי לפתוח בהצגת עצמך, מה, איפה היית, מה עשית וכו'. שמי רות גורדון. אני אתייחס לתקופה היא. אני בתקופה שהוועדה מתייחסת אליה, עבדתי במחלקת ילדים, במחלקת ילדים בבית חולים תל השומר. כן, באיזה שנים? רק תחזרי את. כן, אני עבדתי שם ב-49-50. אני גם עבדתי, דרך אגב, בשנת 53 עם אוכלוסייה תימנית ותיקה, ואני גם עבדתי בשנת 54 עם העלייה מתימן, בדיוק מאותו נקודה שהם הגיעו למושב, למושבים. בבית חולים תל השומר עבדתי בתור תלמידה בבית ספר לאחיות. אני בוגרת המחזור הראשון של תל השומר, קיבלתי את זה גם פרס. ועם האוכלוסייה הוותיקה עבדתי במסבר אוכלוסייה רחובותית משעריים ומרמורק. וזה רק, אני רק מציינת את זה להשוואה של נתון אחד שאני רוצה להביא אותו. ועם האוכלוסייה שעלתה זה עתה להתיישבות במושב, בבית הריף ובית חדיד, בפרוזדור לוד, עמק לוד, אחרי בן שמן, בשנת 54. אני אתייחס לתקופה הראשונה בתל השומר שהיא הדומיננטית. למעשה אם בו העלייה מתימן, אם מתעורר הצרכים של אשפוז מיידי של תינוקות שהגיעו זה אותה במרבד הקסמים, נפתחו במהירות רבה מחלקות ילדים, כשלוש מחלקות אחת אחרי השנייה. היו מהירים אותנו בלילות לפתוח את המחלקה או קבלת ילדים מטיסה, כך נאמר, זה שזה עתה הגיעו.
הילדים הגיעו במצב, מה שנקרא בשפה הרפואית, אם נקרא לה ככה, פרה-אקס. זאת אומרת, ברוב המקרים קרובים יותר למוות מאשר לחיים. מרעם היה כשלדים שבדיעבד, כשראינו תמונות ממחנות ריכוז, או אפילו מביאפרה, אפשר היה להשוות את זה. ילדים שאם הם לא היו מגיעים תוך לא שעות אלא פחות משעות לטיפול רפואי, הם היו נפטרים. ביד הדומיננטית הייתה כמובן שלשולים, שאז הייתה המגפה הדומיננטית והראשונית שקטפה את פירות המוות בתמותת התינוקות. הילדים הגיעו עם אפס תורגור, אם זה אומר משהו. אפס? תורגור. התייבשות מוחלטת עם עיניים שקועות, שלדים. תמונות אין לי. והדבר הראשון שהצוות הרפואי היה מתמקד, הדבר הראשון זה היה להכניס את האינפוזיה. לפני אותו מועד שאי אפשר כבר להכניס, ואז זה דורש כבר ונסקציה, ובעיה מאוד מסובכת. ככל שהתורגור וההתייבשות הולכת וגוברת, הרי העורקים והוורידים הולכים ונסגרים, זה קולאפס זה נקרא, ואז אי אפשר לתת אינפוזיה, ולמעשה אי אפשר להציל את הילד. כמו שאמרתי, אומנם זיהום, אבל הנושא המיידי זה היה מתן נוזלים. היו פותחים מחלקות מפה ומשם, כי למעשה זה היה בית חולים צבאי, ולא נועד בכלל לפתוח מחלקת ילדים. כעבור זמן קצר גם לא הספיקו מיטות ואמצעים, והיו גם מכניסים פה ושם שני ילדים בתוך מיטה, וגם נעזרו בכל מיני אביזרים שהיו מאלתרים בתור מיטות. הבעיה שאני רוצה להתייחס אליה זה היה החלפת שמות. הילדים היו מגיעים עם שמות, כמו למשל יחיא סעיד. השם הראשון היה השם של הפרטי של הילד, והשם השני היה פרטי של האב. איפה השמות היו רשומים? הם היו רשומים בכרטסת, הילדים הגיעו עם איזשהו פתק, מיד היה נפתח גיליון חולה, כמקובל לכל חולה בבית החולים. וגם על כל מיטה היה מודבק אותו גיליון חום וכולי וכולי, בנוסף למה שהיה במזכירות של המחלקה. הילדים היו מגיעים עם שמות כמו שאני תיארתי, שם פרטי של הילד ושם פרטי של האב. לא פעם היה, והיו שני ילדים מאותו שם, וזה היה דבר די נפוץ, ולכן אני גם הזכרתי אוכלוסייה יותר ותיקה, בהחלט ותיקה, שגם בה נתקלתי בשעריים ובמרמורק באותו תופעה. לא היה אפשרות לעשות הבחנות נוספות, גם לא חשבו הרבה על הדברים האלה, זה אמת, כי כמו שאני תיארתי את המצב, הדבר הראשון הזה היה להוציא את הילד מהמצב הזה. לא פעם, אנחנו בתוך המחלקה או במסגרת מוכרת אפשר היה להבחין בין סעיד יחיה או בין עוד סעיד יחיה, והשלישי אולי קראו לו יחיה סעיד, כי גם זה קרה לפי החדר ולפי המיטה. ולפי זה, כמו שאלתה מתקבל אותו מקום, תמיד מצוין שם המיטה ושם החדר, וכך היו מבדילים כדי גם לגבי תרופות ומזון וכולי וכולי להפריד בין הילדים. חלק התמותה הייתה גדולה, גם עוד שמה זה כמו שאני אמרתי במצב טבעי. אני ניסיתי למצוא עוד מספרים על תמותות תינוקות בשנים ההם, ואני כבר לא הצלחתי למצוא, כי השנתון הסטטיסטי בשנים ההם הוא גם לא היה קיים, וגם לא מצאתי משנים אחרי זה שלפעמים שם מוזכר. נאמר אז שזה היה מעל 50 ל-10,000 לידות. 50 ילדים על 10,000? כן, לידות חיים. 50 מתים. אבל יכול להיות גם יותר. אני לא רוצה להתחייב על המספר, אמרתי.
אבל את יכולה לתת הערכה אצלכם במחלקות, כמה ילדים נפטרו בתקופה שלה? היא מדברת. כן, אני יכולה לתת לך הערכה. אני יכולה לתת לך, קודם כל, אני יכולה, מצאתי כנתון, אוכלוסייה ערבית בשנת 62, כשעוד לא היו שירותים, היו מאוד לא מפותחים, כי גם עבדתי עם אוכלוסייה ערבית, היה 50, אותו יחס, 50 לעשרת. 50 על 10,000. כן. ויתכן גם היו אז, כן. אני יכולה להגיד שהיום, במחוז הנגב, שאני לאחרונה עבדתי שם, אני עכשיו בגמלאות, היום במחוז הנגב, באוכלוסייה יהודית, יש 4. זה באמת הישג, אבל הממוצע בארץ הוא קצת יותר גבוה, קרוב ל7. אוכלוסייה בדואית היום עדיין בארץ זה מעל 10, 10, 15, בדואית בנגב. 10 על 10,000. כן. אבל כשאת אומרת שהייתה תמותה גדולה, מתייחסי רק לתקופה שעבד שם בשנות 49-50, זה הייתה מעל הממוצע? זה היה הרבה מעל הממוצע. הרבה. את יכולה להעריך? אני יכולה להעריך שזה היה לפחות פי שניים אם לא יותר. אני חושבת שגם יותר. אני גם תיארתי, אני לא יודעת אם הצלחתי להעביר את התמונה של המצב הגופני של התינוקות, נדברת בעיקר עד גיל שנתיים, שהגיעו באותו מצב. יש כאלה שהטיפול עוד תלוי במהי דרגת החומרה, ויש גם שבתוך בית החולים אי אפשר היה כבר להציל אותם. זאת אומרת שגם התמותה בתוך בית החולים היא הייתה גבוהה, אבל כמובן שזה הכל היה לאור המצב הגופני הירוד ביותר שילדים האלה הגיעו. סליחה, פרט קטן בעניין זה, האם היו ביניהם ילדים שהיו צריכים לקבל מזון מהאימהות, זאת אומרת שאימהות באו להעניק אותם? כן. זה בכלל הנורמה בשנים ההם, הערכה לא הייתה כה גבוהה להנקה בכלל. וילד שהגיע לבית חולים, קודם כל הוא לא קיבל, הוא בדרך כלל במצב כזה, או אפילו לא קיבל חלב אם, גם במצב רגיל. עוד בשנים האל, היינו נוהגים לתת אלדון, זה היה חלב חמאה מיובש, מעובד באופן מיוחד, כדי להוציא ממנו את השומן, שיהיה יותר רזה. כי הניחו בשנים ההם שככל שאנחנו ניתן פחות מזון לילד עם משלשלים, אנחנו לא נכביד על מערכת העיכול ואנחנו נסייע לו להתגבר על השלשול. אחרי מספר לא רק של שנים, אפילו כבר ב-53-4, כבר התחילה להשתנות המגמה, ואז אמרו, ילד שמשלשל על אף שהוא במצב כל כך קשה, צריך לתת לו מזון, כי חלק מהשלשולים הם גם תוצאה של רעב. זה גם היה ידוע וזה גם ידוע היום. ואז נתנו חלב רגיל, אבל שוב, לא הנקה. נתנו חלב, אז מה שהיום אנחנו קוראים מטרנה. ואז הגיעו קופסאות חלב, וחלב בעיקר מארצות הברית. גם אז יש לי סיפור בשלב יותר מאוחר. אבל בשלב הראשון הילדים שהגיעו במצב הקשה, הם היו צריכים לקבל אינפוזיה, ואז הם לא קיבלו בכלל דרך הפה, מה שנקרא. למה? כי כל טיפה שהיו מכניסים לילד במצב כזה, הוא היה ממילא מקיא אותו, אבל על ידי זה היה מגביר את הפסד הנוזלים. זאת אומרת שהוא לא יכל ממילא לקבל דרך הפה מזון, אלא רק דרך הווריד. הילדים האלה, כמו שאמרתי, חלק מסוים לא חזר לאיתנו. אני לא יכולה הרבה להגיד על ילדים שיצאו מהמחלקה באופן שגרתי, אבל מה שכן זכור לי, שתמיד היו ילדים במחלקות האלה שלא באו לקח, שלא היה לאן להעביר אותם. אני לא רוצה לבוא ולהגיד שלא באו לקחת אותם, אלא הילדים נשארו כי לא היה
והיו כאלה שהם היו דיירי קבע שם חצי שנה, משהו כזה. הייתה רופאה בשם וילמינה כהן, אמנם לא בתל השומר, היא עבדה בהדסה. ירושלים? היא עבדה בהדסה לירושלים, ואחר כך היא עבדה בבר שבע. והיא גם עבדה בשנים האלה. היא אמרה שאחד התרופות החשובות ביותר שאנחנו צריכים לתת לילד כזה, זה להחזיק אותו לידיים ולחבק אותו, כדי שהוא ירגיש גם את חום תחליף האם, שבלי זה הוא לא יכול לבריא. ואנחנו היום יודעים שעם כל התיאוריות שהתפתחו בעקבות המחקרים של בולבי, שלא רוצה בזה הרבה יותר להרחיב את הדיבור, זה אמת ויציב. והייתה רושמת בפקודות, כמו שיש פקודה לתת בשעה 6 בבוקר תרופה איקס ובשעה 4 זריקה, וזה וזה היה רשום בספר פרוטוקולים של המחלקה, בשעה זו 10 דקות לחבק את הילד, בשעה זו, כי אחרת החיות לא היו מבצעות את זה, כי הן היו עמוסות עבודה. אבל כזה היה פרוטוקול, היו צריכים לבצע והיו צריכים לסמן, וזה היה כביכול הוראה. אני יודעת מחברה שלי, כן, שביקשתי ממנה גם לבוא הנה, אבל לא הייתה מוכנה לבוא, שהיא הייתה במקרים, היא גם עבדה תקופה במחלקות האלה. בתל השומר? בתל השומר. והייתה אמורה להחזיר תינוק עם אמבולנס למעברה. והיו לה את הנתונים, זאת אומרת, מה שהיה לה. פרטים על ההורים? כן, היה לה גם הכתובת. היא באה לאוהל, היא עשתה תיאום עם הנתונים שהיו לה, עם מה שהיה במקום. אמרנו, הבאנו, תראה, הילד הזה היה פה, אני לא יודעת כמה חודשים, תראה איזה פרח הבאתי לך. האב אמר, לא, זה לא ילד שלי. היא אמרה לה, אבל הכל מתאים. התאריך קבלה, הכתובת שלך ישנה פה. אתה באמת גר במקום הזה. השמות, כמו שנאמר, השמות הפרטי, האב לא היה מוכן להסכים שהיה לו בן בגיל הזה, וזה בן שלו. את מדברת על האב, ומה עם האם? היא דיברה עם האב. אני רוצה רק להזכיר פה, אני משחזרת את התקופה ההיא, כשהיינו באים לאוהל או גם לבית, כן, והאב היה, האם לא הייתה מדברת. זה היה מתנהל דרך האב. האב אמר, הילד הוא לא שלי, והיא הייתה צריכה לקחת ילד חזרה לתל השומר. אני לא יכולה להגיד מה היה המשך. אבל מה אני גם יודעת, שהיו ילדים שהיו נשארים תקופה ארוכה, ולא היה פתרון לדבר הזה, והסיכון של הידבקות חוזרת, כן, אנחנו גם היום עדים לה, הייתה תמיד סכנה רצינית, הם בסוף היו מגיעים, אומרים איפה הילד, לא, לקחו אותו לביצו. נקודה, יותר מזה, זה אנחנו ידענו שביצו זה היה מקום לילדים שאין להם פתרון בבית, וזה היה מקום לפגים, כי בביצו גם הייתה פגיעה ללא קשר עם המוסד של הילדים שהיו מאיזשהן סיבות סוציאליות או חברתיות שם. אז בביצו זה היה לפגים, כי בבתי חולים לא היו פגיות בכלל, וגם לילדים וגם מוסד לילדים שלא מצאו את ההורים שלהם, כן, וגם ילדים מבעיות עם בתים, מבעיות משפחתיות או סוציאליות, מה שהיום התכלית היום הוא משפחה אומנת או בית או כלת. אבל זה היה כתוב בכרטיס החולה או בתעודת השחרור בבית החולים שהוא שוחרר והועבר לויצו. מי אמר לקחו אותו לויצו? ההורים? ההורים? לא, סליחה, לא הורים. בבית התינוקות שם? לא, במחלקה. במחלקה? העובדת, האחות הייתה באמרת איפה, וילדים כאלה היו במיוחד מתקשרים. כי הם היו, קודם כל זה הייתה מצווה, אבל זה גם היה, זה היה נורמה, כי ילדים היו הרבה זמן, היו מטפלים בהם, מביאים להם וכולי וכולי. אז שלון, אז איפה חיים יחיה? לקחו אותו לויצו. טוב, היה לו, נפרדו.
כן. זאת אומרת, מי שהיה שואל, היו לפעמים ההורים עצמם? עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, שאני עבדתי בזה, וגם הסתובבתי בתל השומר, לא רק עבדתי. כי תל השומר היה גם הבית שלנו. אנחנו חיינו שם 3 שנים, בתוך היינו מחזור ראשון. וגם אחרי שעות עבודה, זה היה מקום שהיינו מסתובבים, פעם ביובל, יוצאים לעיר לתל אביב. אני לא ראיתי תימני שם. אני אמנם ראיתי תימנים, סליחה, במחלקה של השחפת שגם עבדתי אחר כך. כי מחלקות השחפת פתחו בשנים האלה לעליית תימן ולעלייה של קפריסין. זה היו שני הקטגוריות בשביל חולי שחפת. כשאת אומרת לא ראית תימנים, את מתכוונת במחלקות. במחלקות הילדים לא היו תימנים. אני פעם ראשונה עם התימנים המסורתיים, כמו שהם הגיעו אז מתימן, כן. אז מתימן, אני ראיתי במיוחד, ואפשר לומר בלעדי, כשהגעתי למושבים בשנת 54, כן. לחדית ולבית הריב. את מתכוונת תימנים. לתימנים להורים, לבוגרים. כן, לבוגרים. כן. כן, להורים. גם שם הילדים יותר מבוגרים לא היו בתל השומר. זאת אומרת, ייתכן והיו עוד צרכים של מחלקות ילדים. ילדים בגיל בית ספר, זה אנחנו לא ראינו, לא היה שם. אז אני רוצה שוב להיות בטוחה. מי שהיה שואל מדי פעם איפה חיים, איפה יחיה, איפה זה, אלה היו האחיות שהכירו את הילדים היטב מהשהות הממושכת כן, שלהם בבית נכון. החולים, והתעניינו לדעת כן. מה קרה כן. להם. ואז היו אומרים, נלקחו כן, לביצו. אבל שוב אני רוצה להגיד, אם היה מחלקה של 30 או 40 ילד, כן, אז אולי היה אחת או שתיים שם שהיו נמצאים זמן כל כך ממושך. זה לא שחצי המחלקה הייתה מלאן ילדים מהסוג הזה. ואז הרישום לגבי לקיחת הילד לביצו היה מופיע בכרטיס הרפואי של הילד, בגיליון החולה שלו. כן, אני אגיד לך מה, שוחרר, אני מתארתי שכתוב שוחרר לביצו. אני לא זוכרת את זה. לא ראית בעין. לא ראיתי בעין. יתכן וראיתי, אבל אני לא זוכרת. כן. בעוד שאת בנושא הזה של תל השומר, רציתי לשאול אותך, האם זכורה לך הפרוצדורה בקשר לילדים שנפטרו? אני לא זוכר שאמרת באופן מפורש שנפטרו הרבה ילדים, אבל לפי התיאור שלך כנראה שבכל זאת נפטרו. ומה עשו איתם? שלחו אותם מבית החולים ישר לקבורה עם סידורים של בית החולים, או חיפשו את ההורים כדי להחזיר להם את הילדים שיקברו אותם? אני תראה את השאלה מבינה היטב. אני לא יכולה לתת תשובה. כמו שאני אומרת, היית באה למחלקה למשמרת והיית שואל איפה הילד ההוא, ואמרו ככה, זה אותו דבר, נאמר הילד ההוא נפטר. עכשיו הטיפול בכל הנושא הזה, זה לא היה עניין של האחיות. זה לא היה עניין של האחיות. אבל זה דרש איזה רישום שהוא. היה כתוב. מי היה רושם את זה? האחיות, לא? לא, לא, לא. לקבוע את המוות, קביעת המוות, זה היה על ידי רופא. היו רופאים במחלקה. כבר היה בודק, והיה קובע זה נפטר, שעת פטירה, סיבת פטירה, וזה היה נרשם בגיליון הרופא הרפואי של הילד. את זה היו מעבירים למחלקה ולנת בית חולים, כן? זה תמיד זה הולך למזכירות של בית החולים, הפטירות. מה עשו עם הגופה? הוציאו אותו מהמחלקה. אני יודעת שהיה גם כמו חולים, אנשים אחרים שנפטרו, כללית במחלקות, שהיה טיפול, היה טיפול מסוים בגופה, זה היה תפקיד של החול במחלקה. ועם אלונקה היו מזמינים סניטר, היה לוקח לחדר מיטים. משם והלאה, זה לא, אני לא יכולה לתת לזה שום אינפורמציה, זה לא היה במסגרת התפקיד שלנו. עכשיו, עוד שאלה אחת באותו נושא. אני לא אומר, אני לא זוכר בדיוק שאמרו על תל השומר, אבל דיברו
הורים שהלכו לבקר ילדים שהועברו מבתי תינוקות במחנות לבתי חולים. והורים מספר אמרו, ואני לא אומר שזה ביחס לתל השומר, אבל אני מעוניין לדעת אם שמעת על מקרים כאלה, שההורים הלכו לבקר את הילדים בבית החולים, התעניינו, ובאחד הביקורים שהיו האחרונים אצל אותם הורים, אמרו להם, כשהם רק באו לשם, הילד נפטר, ואז הם פתחו ביללות וצעקות, ואיך זה יכול להיות, ראינו אותו שהוא היה בריא, אז תראו לנו את הגופה, או תגידו לנו איפה שהיא נקברה. אמרו, הילד מת, קברנו, שלחנו את הגופה, קברנו אותה, ואין לכם מה לעשות פה. וסרבו להגיד אפילו באיזה מקום הילד נפטר. שמעת על מקרים כאלה בתל השומר? לא. אני לא אמרתי, אני לא ראיתי בכלל. כל הנושא של הבקרים לא היה קיים. היה קיים גם מכמה סיבות. קודם כל, בשנים האלה לא עודדו ביקורי הורים בכלל בבתי חולים, בעולמית. זה היה נקודה אחת. כל הורה היה מפריע. רק אחר כך, בשנים הרבה יותר מאוחרות, עברו דווקא מחלקת ילדים, בלי קשר לחשיבות של הקשר הורים-ילדים, אלא זה גם תורם לעומס על המחלקה, כי גם ההורה מטפל. לא היה קיים דבר כזה. אני לא זוכרת בכלל, כמו שאמרתי, שהאי פעם הורה במחלקת ילדים. לא זוכרת. היו שלוש מחלקות? כן, כן. אמרת שהצטרכו שלוש מחלקות. וכמה מיטות בכל מחלקה? בערך. בדרך כלל היו 30, אבל אולי היו יותר, כי בטח ציפפו, וזה גם לא בעיה, וזה מיטות קטנות. וכמו שאמרתי גם, גם היו לפעמים אלתורים שלקחו של ארגזים של פרי אדם ושינוחות קטנים, כן, רידו אותם, כן, ועשו מזה כן הריסה. היית יכולה לתת לנו איזה קנה מידה, כמה מתוך המיטות האלה נתפסו על ידי ילדים מעולי תימן שהובאו כפי שאת מתארת? האם התפוסה ברובה הייתה על ידי התינוקות האלה? האם אני רוצה להיות on the safe side? אז הייתי אומרת 95. אני לא זוכרת ילד אחר שם. אבל אני חושבת שהיו גם אחרים, לא מתקבל על הדעת. אבל אני חושבת שבתקופה שלי, בתקופה שאני עבדתי שם, היו ילדי תימן בלבד. למה? כי גם עליות אחרות הן באו יותר מאוחר. ומהמחנות קפריסין כמעט, זה לא היה, לא היו ילדים. טוב, זה מתוך... זאת אומרת שהתפטרו את המחלקות למעשה עבור עלייה של תימן, כי הצורך היה כל כך גדול. עליות אחרות לא בזמן הזה, אולי יותר מאוחר, כי אני מניחה שהיו, כי עבדתי גם עליות יותר מאוחר, שנה אחרי זה ב-53. במחלקת תינוקות זה עד גיל שנתיים? לא, תראי, זה בכלל, זה דבר לבילי, והיו גם ילדים יותר מבוגרים, בטח עמד גיל 4. גם היו, הייתה למשל ילדה בת 7 במחלקה אור ומין, שהיה לה מזיבה מולדת, היה חסר לה כל האף. חלק מהאף. כן, היא הייתה במחלקה, זה היה משהו ספציאליזציה, הייתה במחלקה בין מבוגרים. זאת אומרת, זה לפי המחלות של הילדים, הם פוזרו היותר גדולים במחלקות של מבוגרים. אבל אני מדברת, אבל מחלקות ילדים זה היה קליר קאט, הבעיה של התייבשות, של שולים. אפילו המעניין הוא שבתקופה הזאת, אולי בגלל התופעה הפתולוגית הזאת, אנחנו לא ראינו הרבה ברונכית או דלקת ריאות או תמותה מדלקת ריאות. שבדרך כלל במצבים כאלה גם... גם מתלווה. אבל השלשול היה כל כך דומיננטי שבכלל לא הגיעו למשהו יותר
פחות חריף כמו דלקת ריאות. אדם שהוא הדיוט ברפואה יכול לחשוב שהבעיה של ההתייבשות כתוצאה משלשולים יש לה איזושהי נקודת זמן די מהירה שבה או הילד מבריא ועולה דרך המלך או שהוא נפטר, במיוחד לאור המצב שאת תיאר. אז כך שא', האם זה נכון? זה נכון. ודבר שני, אם כך יוצא שמשך השירות בתנאים רגילים של תינוק כזה במחלקה היה צריך להיות קצר. אני אענה לך על זה. אם את תקחי היום תינוק רגיל מן היישוב והוא מגיע לבית החולים בגלל התייבשות, דבר ראשון אינפוזיה, וכמו שאת אומרת, הוא באמת, תקופת השהות שלו היא תהיה קצרה מאוד. היא אומר רק כך, אנחנו צריכים לבדוק אם הילד מקבל נוזלים דרך הפה, אנחנו שחררים אותה הביתה ואין שום בעיה. הילדים האלה, ההתייבשות והשלשולים, הם למעשה התיישבו על מצב גופני ירוד ביותר. זאת אומרת, שמנוסף לזה, כשהם יצאו מההתייבשות הראשונית הזאת, אז כן, אז היו צריכים לטפל בהם. אי אפשר להחזיר שלט כזה לאותו מקום שהוא הגיע. זה בכלל לא היה מציאותי. היה חוסר תזונה, וכמובן אנמיה של חוסר ברזל, וחוסר ויטמין, וחוסר חלבון. וחוסר חלבון. חוסר חלבון, שזה הגורם הדומיננטי מבחינה חוסר תזונה גם, אנחנו גם ראינו באוכלוסיות אחרות של אמהות שמניקות, נכנסות כל שנה, או יותר נכון, כל שנתיים להיריון. הן לא מספיקות למלא את המחסנים שלהן. ועשו בדיקות של חלב אם, שאמרו, מה, בעצם הילד מקבל חלב אם, ולהם כביכול יש מספיק חלב, וזה צריך לספק את כל הצרכים. ובדקו את החלב וראו שהוא עני קודם כל בחלבונים וגם בברזל ומינרלים. וזה גורם לדלדול הרקמות, נדמה לי חוסר חלבון. כן, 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 להתפתחות. להתפתחות, זאת אומרת, השלט קצת גדל, את רואה ראש גדול, העצמות של ההצלעות בולטות, נשימה כזאת, של כמו של טרקטור, וגפרורים. של גפיים, בעיניים שקורות, ילד עצוב, הכל צהוב, צבע צהוב, הפנים, פני האור, פני כן. יש לי עוד שאלה אחת שנוגעת לילדים שהבריאו. את אמרת שלקחו אותם לפעמים למחנה וההורים התכחשו עליהם, לא רצו. היה. ונדמה לי שאמרת ששלחו אותם לויצו. כן. האם הייתה הוראה כללית, זאת אומרת, אם קורה דבר כזה שמי שמביא את הילד במחנה ולא רוצים לקבל אותו, לוקחים אותו ישר לויצו? לא. היו צריכים לחזור. אני יודעת שהיו אומרים, לא מצאו שם, אז אולי במחנה אחר. זאת אומרת, אני אגיד לך מה, אני רואה גם מכירה את הבעיה הזאת מהצד השני של המטבע. כשאמרתי, עבדתי במושבים, היו מתקשרים מתל השומר, תמיד היה קשר עם בתי חולים, או יותר נכון, אז הקשר היה עם בית חולים אסף הרופא, אבל זה אותו הנוהג, כי זה היה המקום שהם הגלו. והיו מצלצלים, אומרים, תשמעו, אתם שלחתם בזמנו ילד כזה וכזה, או יש מהמושב שלכם, אנחנו שולחים אותו. עכשיו, גם אמצעי התחבורה של ההורים, הם היו מאוד מאוד דלים. זאת אומרת ש... ואז היו אומרים זה, והיינו אומרים להם, תשמעי, מחר הוא יבוא כנראה. אני עבדתי במושבים האלה, אז ללידה, כשהייתה לידה מתרחשת במושב, לא היה אפשרות...